מאז שחר ההיסטוריה, האנושות נשאה עיניה אל הכוכבים, נפעמת מול אינסוף היקום. חיפשנו תשובות, ניסינו לפענח את סודות הקיום. והמדע? המדע הגיע רחוק, אך הוא גם נתקל בקירות של מסתורין. מים חומר ואנרגיה אפלים, המהווים כמעט 95% מהיקום הנצפה. מדוע הזמן זורם רק קדימה? וכיצד נוצרו חיים מורכבים כל כך, המתפתחים נגד הנטייה הטבעית לאי סדר? אלו אינן שאלות שוליות, אלא עמודי תווך של המציאות. הגיע הזמן שנביט מעבר לפרדיגמות המוכרות, אל אמת עמוקה וכוללת יותר. התפיסה המהפכנית הראשונה, הריק אינו ריק כלל. פיזיקת הקוונטים מגלה ואקום שוקק חיים, פלנום של אנרגיה עצומה, מקור בלתי נדלה של חומר ואנרגיה. זוהי אנרגיית נקודת האפס, מקום שבו חלקיקים וירטואליים נולדים ומתים כל רגע, והשפעתם ניתנת למדידה, כמו באפקט קזימיר. אל תוך הריק החי הזה נכנס רעיון הבורא. הבורא אינו אדריכל מרוחק, אלא תודעה אינטליגנטית, המעולה בתוככי החלל האינסופי. הוא המקור החיצוני, המוסיף ליקום חומר ואנרגיה בהתמדה ובקצב אחיד. היקום, כפי שאנו מכירים אותו, הוא מערכת פתוחה, המוזנת ללא הרף. אך יחד עם הבורא, הם מהווים מערכת סגורה אחת, שבה האנרגיה הכוללת נשמרת באופן אולטימטיבי. אין לנו ראיות מדעיות ישירות לכך, ועם זאת, אין בזה כל סתירה לחוקי הפיזיקה הידועים. נהפוך הוא. זהו ההסבר האלגנטי, בחידות שהמדע הסטנדרטי מתקשה לפצח. כיצד מסגרת זו מאירה את המסתורים? הנה כמה מהם. קבועי היקום, עוצמה, כוח המשיכה, מסת האלקטרון, כוח הגרעין, מכווננים בדיוק עוצר נשימה לקיום חיים. סטייה קלה הייתה הופכת את היקום לעקר. זהו אינו מקרה אקראי, אלא עדות לתכליתו המכוונת של הבורא, שבחר בקבועים אלו כדי להגשים יקום מורכב. החומר האפל והאנרגיה האפלה, הרכיבים הבלתי נראים השולטים בקוסמוס, יכולים להיות ביטויים ישירים של הזרמת החומר והאנרגיה המתמדת של הבורא. הם אינם אפלים ובלתי מוסברים, אלא היבטים של הנוכחות הפעילה שלו, הנטועים במארג היקום. מדוע הזמן זורם רק קדימה, בעוד מערכות נוטות לאי סדר? היקום הכללי מראה מגמה של מורכבות הולכת וגוברת. הזנתו המתמדת של הבורא מעניקה לזמן כיוון, דוחפת את הקיום קדימה אל עבר התפתחות מתמדת ומונעת את מות החום. מקור החיים והעלייה המדהימה במורכבות הביולוגית אינם רק תוצר של מקריות עיוורת. אם מידע ותודעה יסודיים למציאות, אזי החיים והקוד הגנטי המורכב שלהם הם ביטוי לתכנון אינטליגנטי ומתמשך של הבורא. מורכבות מוגדרת זו אינה יכולה להיווצר סתם כך. הבורא כתודעה קוסמית היה שם תמיד, במצע קדם פיזי של מידע, והוא הצופה האולטימטיבי, המעניק מציאות קונקרטית, גורם למציאות להתממש מתוך פוטנציאל. תפיסה מהפכנית נוספת, היקום הוא מידע. זה מביט. כל חלקיק, כל כוח, אף המרחב, זמן עצמו, נובע מביטים של מידע. המציאות היא חישוב קוסמי מתמשך, שבו חוקי הפיזיקה הם ביטויים של קוד אינפורמטיבי יצירתי. מידע קודם לחומר. ואם המידע הוא יסודי, מה אודות התודעה? פיזיקת הקוונטים מראה כי הצופה אינו פסיבי. פעולת הצפייה עצמה משפיעה על המציאות. האם התודעה האנושית היא רק תוצר לוואי של המוח? או שמא היא היבט יסודי, אולי אוניברסלי? פילוסופים ופיזיקאים כאחד מציעים שהתודעה היא יסודית, לא תוצר לוואי, אלא מרכיב טבוע במארג היקום.
פנאפסיכיזם וקוסמופסיכיזם גורסים שהקוסמוס כולו הוא ישות מודעת, שגם תודעתנו שלנו נובעת ממנה. הבורא, אם כן, הוא לא רק מתכנן, אלא התודעה הקוסמית עצמה. השדה האינפורמטיבי שממנו הכל נובע ובו הכל קיים. היקום הוא המחשבה של הבורא, תוכנית אלוהית מתגלה. הבורא, בכוונתו האינסופית, ברא גם אינספור אלוהים. חשוב להבין, ישויות אלה אינן הבורא עצמו, אלא בעלות תפקידים ספציפיים ומוגבלים. ישנם אלוהים המופקדים על התפתחות עמים שונים באנושות, והם מקדמים מגמות מתחרות, ורק חלקם מקדמים מגמות של מוסר וערכים נעלים. הבנה זו משנה באופן דרמטי את חיי האדם, ומטילה אחריות עמוקה לבחור בדרך המוסרית. למרות מגוון ההשפעות ולמרות מגמות סותרות שמקודמות על ידי חלק מהאלוהים. השלכות אלו ניכרות בכל תחומי חיינו, מגידול ילדים, דרך זוגיות, פעילות חברתית, כלכלה ועד ביטחון. האדם המקבל את הבורא מגדל את ילדיו עם תחושת שייכות קוסמית עמוקה. מלמד אותם להבחין בין מגמות אלוהיות, מוסריות, למתחרות. בזוגיות ישנה שותפות בתכלית עליונה, סובלנות וסליחה. פעילות חברתית דחף לתיקון עולם מתוך הבנה של שפע קוסמי וצדק מהותי. בביטחון, שלווה פנימית, הנובעת מהידיעה שהקיום נתמך, גם מול איומים. לעומתו, האדם הכופר בבורא בונה את חייו על יסודות חומריים ורציונליים בלבד. משמעות ומוסר נגזרים מהאדם. המוות נתפס כסוף מוחלט, והביטחון תלוי בכוח אנושי גרדה. האם יש הבדל בדרגה הרוחנית בין האדם המקבל את הבורא לבין האדם השולל אותו? התשובה עמוקה וטמונה בהיקף התודעה ובחיבור למציאות. האדם המקבל את הבורא חווה דרגה רוחנית גבוהה יותר. מדוע? משום שהוא מתחבר למקור האולטימטיבי של הקיום, הבורא עצמו, התודעה הקוסמית המעולה ביקום. תפיסה זו מעניקה לו משמעות עמוקה וטרנסצנדנטית יותר, תכלית קוסמית, ענווה ופתיחות לתודעה מורחבת. הוא רואה את עצמו כחלק אינטגרלי מהתסריט המתפתח של היקום המודע. יתרה מכך, היכולת להבחין בין מגוון האלוהים שברא הבורא, חלקם מקדמים מוסר, אחרים מגמות מתחרות, מעידה על רמה רוחנית מפותחת יותר. זוהי הבחנה חיונית, המאפשרת ניווט מודע במציאות מורכבת ורב שכבתית, תוך שאיפה מתמדת לערכים נעלים שמקורם בבורא האולטימטיבי. הוא אינו מוגבל למציאות אמפירית בלבד, אלא רואה את המארג השלם של הקיום, החומר, המידע והתודעה, כולם קשורים למקור יחיד. לעומתו, האדם השולל את הבורא עלול להישאר מוגבל למציאות החומרית והנצפית. אף שיוכל לפתח משמעות אישית ואתיקה אנושית, חסר לו את החיבור למקור הקוסמי העמוק ביותר ולתכלית האולטימטיבית של הקיום. הוא עלול לחוות חלל קיומי או ניהיליזם, מכיוון שתודעתו אינה רואה עצמה כחלק אינטגרלי מהתסריט המתפתח של היקום המודע. הוא אולי רואה את המורכבות, אך לא את התכלית המהותית שבבסיסה. דרגתו הרוחנית במובן הזה פחות מפותחת, כיוון שהיא אינה מחוברת לאמת הקוסמית המקיפה ולמארג הקוסמי התודעתי. התסריט של היקום אינו פשוט או קבוע. הוא מורכב, מתפתח ורב שכבתי. הוא נכתב בכל רגע, דרך הריק החי, דרך המידע שמאחד הכל, ודרך התודעה הקוסמית והאנושית. אנו לא צופים פסיביים במחזה הזה. אנו חלק בלתי נפרד ממנו, משתתפים פעילים ביקום עשיר במידע ובעל פוטנציאל תודעתי. אנו מזמינים אתכם להטיל ספק, לחקור ולהעמיק בהבנת המציאות.
לגלות את האמת העמוקה ביותר, שבה המדע והרוח אינם סותרים, אלא משלימים זה את זה, בחיפוש אחר תכלית הקיום. תסריט ממשיך להיכתב. מה יהיה תפקידכם בו?